הקונספט שרוב המאמנים דוגלים בו היום, הוא גירעון קלורי. זאת אומרת, אם אתם רוצים להשיל משקל, להסיר שומן, תהיו בגירעון קלורי. יש בזה מן האמת, אבל יש בזה גם הרבה דברים מאוד מאוד מוטעים, ומה שאני רוצה לעשות בסרטון הזה זה להסביר למה הקונספט בכללי הוא מוטעה. אז מה זה בכללי גירעון קלורי? גירעון קלורי, כרעיון כללי הוא, אם הגוף שלי, שורף 2,000 קלורי ביום, ואני הולך לאכול פחות מ-2,000 קלורי ביום, אני נמצא בגירעון קלורי, במינוס קלורי. ובכך אני משיל מעליי משקל, משיל מעליי שומן. איפה נכנסת הבעייתיות פה? אז הבעייתיות פה נכנסת במספר גורמים. אני מניח שנתקלתם בהרבה אנשים ואומרים לכם, אני נמצא בגירעון קלורי, אבל אני לא יורד. אני בגירעון קלורי ואני לא יורד. מה התשובה שתמיד מאמנים נותנים להם? אם אתה נמצא בגירעון קלורי, אתה תמיד חייב לרדת. כנראה שאתה לא בגירעון קלורי. אז בואו בוא אני אסביר מה בתכלס קורה לרוב האנשים האלה. אחד, יש אפשרות באמת שהם לא בגירעון קלורי. שהכמות שהם אוכלים היא לא מה שהם חושבים שהם אוכלים, ובאמת אוכלים יותר מדי. אבל מה שהרבה פעמים קורה, זה דווקא שהם כן אוכלים את מה שהם חושבים, והם עדיין לא יורדים. לכאורה, הם בגירעון קלורי. אם הגוף שלהם שורף 2,000 קלוריות, והם אוכלים 1,500, והם לא יורדים, אז איך זה ייתכן? אז אני אסביר לכם איך זה ייתכן ולמה זה קורה הרבה מאוד פעמים בדיאטה. יש הרבה מאוד משמעות לזמנים שבהם אנחנו אוכלים, לסוגי המזון שאנחנו אוכלים, לאחוזי שומן שאנחנו נמצאים בהם כרגע, על סך הקלוריות שאנחנו מוציאים. ייתכן מאוד שאנחנו חושבים שאנחנו שורפים אלפיים קלוריות ביממה, אבל בגלל התזמון של המזון שאנחנו אוכלים, ובגלל סוגי המזון שאנחנו אוכלים, אנחנו שרופים הרבה הרבה פחות מזה. אני הולך לתת לכם מספר רב של דוגמאות כדי שתבינו על מה אני מדבר. אז כך, דוגמה אחת יכולה להיות, ברמת העיקרון הגוף שלכם אמור לשרוף 2,000 קלוריות ביממה, אבל לאחרונה ירדתם לאחוז שומן יחסית נמוך. ומה קורה שאנשים נמצאים באחוז שומן יחסית נמוך? מטרת הגוף היא להגן על עצמו שלא יקרה לכם משהו. כשאתם נמצאים באחוז שומן נמוך, הגוף אומר לעצמו, בואנה הבן אדם הזה בסכנה. אין עליו הרבה שומן, הוא ממשיך לבזבז לי קלוריות, אם הוא ימשיך ככה, הוא עלול למות. מה הגוף עושה כשאתם נמצאים באחוז שומן נמוך? הוא גורם לכם לא לזוז. אתם תשימו לב, אנשים שנמצאים בדיאטה ממושכת, או שכבר הגיעו לאחוז שומן מאוד מאוד נמוך, הם לא זזים הרבה. הם לא מדברים הרבה, הם לא מזיזים את הרגל סתם, הם עושים פחות פעולות. לא במודע, בלי לשים לב, הם זזים פחות ופחות. ואז בן אדם, שיכול להיות שעד לפני שלושה שבועות שרף אלפיים קלוריות ביממה, פתאום, בגלל שהוא ירד באחוז השומן, עכשיו שורף רק 1,600 קלוריות. שום דבר לא השתנה, עברו רק שלושה שבועות. בשלושה שבועות האלו, הגוף ירד ממש עוד אחוז-שניים, נכנס למצב של מגננה, זה גרם לכם לא לזוז בכלל. זה מה שהרבה פעמים קורה. ואז, אתם חושבים שאתם בגיראון קלורי, אבל אתם לא בגיראון קלורי. עוד סיטואציות שיכולות לקרות לכם, אתם עושים כמויות גדולות מאוד של אירובי, ואתם אומרים, כל פעם שאני עושה אירובי, אני שורף 500 קלוריות, בנוסף, אני אוכל רק אה, 2,000 קלוריות, פחות 500 קלוריות של האירובי, אני צריך להיות, אני צריך להיות, בצריכה לכאורה של 1,500 קלוריות. ואם אני שורף 2,000 קלוריות ביממה, אז אני בגירעון של 500 קלוריות כל יום. אבל מה קורה? אם אתם עושים הרבה מאוד אירובי, מאגרי הגליקוגן שלכם מתרוקנים. מאגרי הפחמימות נקרא לזה, בשרירים ובכבד. כשמאגרי הפחמימות שלכם בשרירים ובכבד נמוכים, שוב פעם הגוף יגרום לכם להיות איטיים. בן אדם הזה נמצא במצב מצוקה. הוא כל הזמן רץ, הוא כל הזמן מבזבז לי גליקוגן, אני אגרום לו לא לזוז, להיות איתי. ואז שוב פעם, אתם מנסים לעשות הרבה מאוד אירובי, והגוף אומר, אין בעיה, אתם ממשיכים לעשות אירובי, אני פשוט אגרום לכם, בשאר הזמן שאתם לא עושים אירובי, לא לזוז, כדי שלא תהיו בגירעון קלורי. <עוד, עוד סיטואציה שקורית הרבה פעמים, זה שאנשים עושים יותר מדי אימוני משקולות. חמישה, שישה אימוני משקולות בשבוע. מערכת העצבים שלכם גמורה, וגם אז, מפסיקים לזוז, אין גירעון קלורי. זה נקרא ניט, תזוזה בלתי רצונית. אתם לא שמים לב לזה. אתם פשוט לא זזים ביום-יום, ואתם לא נמצאים בגירעון קלורי, כפי שאולי הייתם בתחילת הדיאטה שלכם. אוקיי, okay. אז איך אנחנו יכולים למנוע את כל הבעיות האלה, וכן להיות בגירעון קלורי? יש מספר דברים שאני משתמש אצלי בתוכנית, כדי שאנשים... כל הזמן יישארו בפעילות בלתי יזומה גבוהה, ובכך יישארו בגירעון קלורי. אז דבר ראשון שאני מצ... משלב אצלי כמעט תמיד, כמעט בכל אחת מהתוכניות, זה צום. כמעט כולם אצלי לא אוכלים ארוחת בוקר. למה הצום הזה תורם? הוא תורם למספר דברים, אבל הדבר שהכי חשוב לי בצום, בלא לאכול ארוחת בוקר, זה עלייה בהורמון הגדילה. הורמון גדילה, ברגע שהוא נמצא ברמות גבוהות יותר בגוף, הוא גורם למטבוליזם של, שלכם להיות גבוה יותר. בלי לעשות יותר מדי, גם כשאתם סתם יושבים והורמון הגדילה שלכם גבוה, הגוף שורף יותר קלוריות. ואז אנחנו יכולים לשמור על גירעון קלורי. פעם נוסף שאני עושה, זה אני משתדל שכמות גדולה מהמזון שאתם אוכלים תאכל אחרי אימוני משקולות. למה אני עושה את זה? כשאתם אוכלים חלק גדול מאוד מהקלוריות שלכם, בעיקר אם הקלוריות האלה הן מפחממות שמתפרקות מהר, בשילוב של חלבונים, אחרי אימוני משקולות, חלק ענק מהקלוריות האלה יילקחו לבניית רקמות שריר. ואז מה שקורה, יכול להיות מצב שהגוף שלכם שורף אלפיים קלוריות, אתם אוכלים אלפיים קלוריות, לכאורה, לא בגירעון קלורי, נכון, דיברנו על זה שגירעון קלורי הוא מושג מוטעה, אבל רוב האלפיים קלוריות האלה נאכלות אחרי אמוני משקולות. מה יקרה? חלק גדול מהקלוריות האלה יילקחו לבניית רקמות שריר, ולכן הגוף יהיה לכאורה בגירעון קלורי, יהיה לו מחסור בקלוריות, כי כרגע הוא בונה מסת שריר. ואז גם אם אכלתם אלפיים קלוריות והגוף שלכם שורף אלפיים קלוריות, אתם נמצאים בגירעון קלורי כלפי רקמות השומן שלכם לפחות. עוד דרך להיות בגירעון קלורי, בלי לגרום לגוף להאט את עצמו, זה להיות במצב יחסית קטוגני, שהגוף יודע להשתמש ביעילות ברקמות השומן שלו, ולא בפחמימות כמקור אנרגיה. למה זה גורם? זה גורם למשהו אחד שהוא זה שהכי חשוב לי. אם הגוף שלכם יודע להשתמש ברקמות השומן כמקור אנרגיה, ויש לו שומן על הגוף, אז הוא לא מרגיש מחסור אנרגטי. גם כשאתם נמצאים בגירעון קלורי, הוא אומר, אין בעיה, הבן אדם הזה נמצא בגירעון קלורי? בסדר, אני לוקח את כל האנרגיה שחסרה לי מרקמות השומן שלו. אני יעיל בלעשות את זה, ולכן אני לא מרגיש שהוא במצוקה, אני לא צריך להוריד לו את התנועה הבלתי רצונית. לעומת זאת, אם אתם, אם אתם אוכלים המון המון ארוחות קטנות במהלך היום, עם הרבה פחמימות בכל אחת מהרוחות, הגוף שלכם לא יודע להשתמש בקיטונים, הוא לא יודע להשתמש בש... בשומן הגופני שלכם כמקור אנרגיה, ואז כשאתם נמצאים בגירעון קלורי, והפחמימה שלכם יורדת, הופ, הגוף נבהל, ושוב פעם, מעט אתכם, ואז לא יהיה גירעון קלורי. אם אתם לא קטוגנים, ואתם גם רוצים לשמור על כך ש... אם תהיו בפעילות לא רצונית גבוהה, אתם צריכים לשמור על מאגרי הגליקוגן שלכם מלאים. בשביל זה לדוגמה אני עושה את העמסת פחמימות מספר פעמים בשבוע, תלוי בבן אדם, אבל בדרך כלל זה מספר פעמים בשבוע, כי כשמאגרי הגליקוגן שלכם מלאים, אז עוד פעם הגוף שלכם אומר, אוקיי, הבן אדם לא במצוקה, אני יכול להשאיר את הפעילות הלא רצונית הזאת גבוהה. לסיכום, מה שאני בא להגיד זה דבר כזה, לנסות ולהתבסס על... גירעון קלורי, רק בצורה המספרית, ולא להתחשב בתזמון של המאכלים שלכם, ובסוגי מאכלים שלכם, אלא רק לספור את הקלוריות, אני שורף 2,000, אני אוכל 1,500, וככה אני ארזה, זה טעות אחת גדולה, כי אם אתם לא יודעים מה אתם עושים, הגוף יגרום לכם להאט, ואז הגירעון הקלורי, שאולי סמכתם עליו בתחילת הדרך, מאוד מאוד מהר ייעלם, ואתם תיתקעו.